פינה. רינתי. שלום, מימי ויויו. שלום, דובונים. אני כל כך מתרגשת. למה? אני צריכה למצוא שמלה. למצוא? מה, איבדת אותה? We can help you find it. לא איבדתי אותה. אני פשוט צריכה לבחור שמלה לנשף. נשף? איזה נשף? נשף החתונה. חתונה? מזל טוב. מי מתחתן? אני. את? כן. אוי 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 אוי. לא, זה בכלל לא אוי אוי אוי. אני מתחתנת עם נסיך מקסים ומושלם ומיוחד ונפלא, וקוראים לו גיא, והוא פשוט הנסיך הכי... רגע, רגע, רינת, אם את מתחתנת זה אומר שמעכשיו את תעזבי אותנו? ותעברי להרמון אחר בממלכה אחרת? בלעדינו? אוי אוי אוי! לא, מה פתאום? אני אף פעם לא אעזוב אתכן. אתם איתי מאז שאני קטנה, וככה זה יישאר לתמיד. אני פשוט אקח אתכם איתי לכל מקום אשר אליו אלה. יש! בינתיים, נשף החתונה מתקרב ואני עדיין לא יודעת באיזו שמלה לבחור. אוף. אוף, אני לא יודעת מה ללבוש. Oh, Rinat, we will help you. Oh, תודה, יויו, אתם תוקי. That's what friends are for. אז מה אתם אומרים? מה אני אלבש? מה אלבש? מה אלבש? פסים נקודות, חלק מקושקש, איזה כיף. מה כדאי? זה פשוט יפה בעיניי. זה חדש, זה ארוך, זה חמוד, זה קצר. הכל מהמם, הכל נהדר. אולי את שמלת הפרחים הסגולה. הסגולה? עם צמיד לבנבן, שמשייה עגולה. עגולה. נעליים ורודות, חגורה עם מגזם. לא, לא, זה נראה לי מוגזם. מה אלבש, מה אלבש, פסים נקודות, חלק מקושקש, איזה כיף. מה כדאי, זה פשוט יפה בעיניי. זה חדש, זה ארוך, זה חמוד, זה קצר. הכל מהמם, הכל נהדר. אולי חצאית עם המון מלמלה. מלמלה. חולצה צבעונית וביד צלצילה. סינר לקישוט, מניפה לבנה. לא, לא, לא מסתדר לי, לא, לא, לא מתחשב לי, לא, לא. אתם מגזימים, כולם אומרים שהבגד לא עושה את האדם. בטח נכון, אך מה לעשות? זה עוזר להיות ולהיראות בדיוק במראה המושלם. מה אלבש, מה אלבש, פסים נקודות, חלק מקושקש, איזה כיף, איזה כדאי, זה פשוט יפה בעיניי. זה חדש, זה ארוך, זה חמוד, זה קצר, הכל מהמם, הכל נהדר. אני עדיין לא בחרתי שמלה לנשף. היי, רינת. שלכת. היי, מימי ויויו, שלום דובונים. רינת, אבא שלך ביקש ממני לתת לך את שמלת החתונה. הוא אמר שגם אמא שלך התחתנה באותה השמלה. אני לא מאמין. רגע, וגם האמא של האמא שלך. מה? וגם האמא של האמא של האמא של האמא של האמא שלך. אמא לה, כמה אמאות באותה השמלה. זה נורא מרגש. זה באמת מרגש שלכת. והשמלה הזאת פשוט מושלמת. יואו, תודה רבה שלכת. טוב, אני חייבת להירגע. רינת, אני הולכת להכין לך את עוגת החתונה. 5 קמות. לא, בעצם 6. עם קצפת ותותים. יואו, אמא, זה טעים. נו, רינת, למה את מחכה? תלבשי כבר את השמלה. וואו, אני מתרגשת. תראו כמה שהיא מושלמת.